בונבוני? דוד? מה, זה בונבון לכל החיים שלך? מה, את הולכת לאנשהו? האמת שכן, אני עוזבת. מה, לאן? הביתה, לעצמי, אתה יודע, לחיים שלי. למה? אתה יודע, עשיתי הרבה דברים בשביל להגיע לפה, כזה עזבתי עבודה ודירה, ואני לא יכולה פשוט, אתה יודע, לעשות הולד על כל החיים שלי. לא, ספמיה, זה לא טוב, מה, אני פה בלעדך ישעמם לי פה חלליות, ממש. טילים. אבל לא משנה, חלליות זה גם חמוד. האמת שגם לי יעצור. טוב, בסדר, אבל זה לא משנה, נכון? אני ואת עכשיו זה חברים לכל החיים, נכון? וגם, בטח, אני אבוא לפה לבקר, וגם אתה יכול לקנות כרטיס לוקוס לפרי, וזה יהיה כיף חיות. קבענו אח שלו? בטח קבענו. תמיד חיבוק. Thank you.